P1. Inside defenses versus straight punches. At a rhythm of 1.5 beats. Inside defense and counterattack from semi-passive stance. אוקיי. מדברים על הגנה נגד אגרוף לפנים. הגנה הולך ככה, מסמי. אני עושה הגנה יד, אני עושה הגנה גוף והגנה רגל. יד, גוף, רגל. הם הולכים ביחד. אחד. אני עושה החלקה עם כרית כף יד. והגנה הולך from the wrist עד המרפק. אז היד שהתוקף זז לכיוון כתף שלו. אחד. מפה אני עושה וו ולהוריד את היד ואני נותן שתי אגרובים ודחיפה. עכשיו, סקנינג ואני הולך. אז עוד פעם, החלקה עם כרית כף יד, עם כתף ועם רגל. 2. וו, להוריד את היד. 3. שתי אגרובים לפנים. ועם יד שמאל, היד שקונטרול היד של התוקף, דחיפה על הכתף. סקנינג, גוינג. זה לא משנה אם הוא נותן אגרוף ימין או אגרוף שמאל. אם הוא נותן עם שמאל, אני מגן עם יד ימין. החלקה, הגנה גוף, ואני יוצא ווים, שתי אגרופים עם שמאל ודחיפה. אני תמיד מגן עם יד שהכי קרוב לתוקף. אז אין קרוס בלוקינג, אוקיי? באותו צד. אז הוא נותן אגרוף עם ימין, אני מגן עם שמאל. הוא הכי קרוב. צ'ק פוינט, שזה החלקה. זה לא עצור קאצ'ינג, אי אפשר. החלקה. ואני יוצא מקף סכנה עם רגל. אני הולך הצידה. אני יוצא מקף סכנה.